הטבלה הזו, שהיא השלישית בנושא של אריה דרעי, גם טבלה שנעשתה על-ידי פרופסור ריבס באותו זמן, בזמן של המשפט, שכידוע הקימו את המעל הגדול, שגת אריה, אורי זוהר, הוא שהיה בעצם במרכז, הרבה קרב בתשובה, הרבה למדו באותו מעל, מול מסיעה, הכל היה. והנה מה הופיע בטבלה על הנושא הזה, על אותה ישיבה, אותו מעל שגת אריה, שהיה מול מעשיהו, והמקום כיוון היה רמלה. אז הנה מה שהטבלה גילתה, וגם המיקום מעניין. אם כן, מה אתם רואים פה בטבלה? כן, בטבלה אתם רואים פה, פעם אחת בתורה, כלומר רק פעם אחת מופיע, מול מעשיהו, כלומר רק פעם אחת בתורה, מופיע המשפט מול מעשיהו. מעשיהו אותו בית סוהר שהכניס את אריה המסכן אז, והכלא, כמובן ידוע שמו מעשיהו, מול מעשיהו. עכשיו גם דבר מאוד משמעותי בדילוגים זה הקבלה, פרלל. מופיע פה דרעי מול מעשיהו, כמובן איפה שהוא היה, דרעי מול מעשיהו. המקום מופיע פה רמלה, כן, מעשיהו ורמלה, העיר מופיע פה רמלה גם, והמעל, הנה המעל מופיע גם פה. מה זה המעל שנקרא, כפי שאתם רואים פה את השם אפילו, שגת אריה. הנה אריה מתחת מעשיהו, האות A, אריה, והנה שגת ממש חוצה את מעשיהו. כן, מעשיהו, שגת אריה ברמלה, ודרעי שהיה שם. עכשיו המעניין ביותר, כפי שאמרנו, זה שבאמת ריכז את האנשים שם וניצל את הדברים לקרב בתשובה היה אורי זוהר. והמעניין ביותר שמופיע פה אורי, אתם רואים פה כל שתי אותיות והזוהר, מפגש מאוד מעניין, אורי זוהר, אתם רואים פה אורי זוהר, האות ריש היא למעשה האות ריש של זוהר. זה נדמה לי שזה המפגש הכי טוב, גם מלמד על ההשפעה הגדולה שהביאה לבעלי תשובה באותה תקופה, שראו את העוול שנעשה לדרעי, כפי שראינו בתבלות הקודמות, את השקר, איך מסתמכים על עוד על עד נוכל. והנה יש לנו פה טבלה מאוד משמעותית, כפי שאמרנו, היות וזה מינימלי, הגבלה של דרעי, כן, אריה דרעי ואורי זוהר, שבאמת היה במרכז העניינים של שגת אריה, והכל מופיע, מעניין, הכל מופיע מהפסוקים של עץ הדעת טוב ורע. כן, עץ הדעת טוב ורע זה בעצם מקור כל הצרות של ישראל, הערבות דעת של רע, שזה ערב רב לסלם שהם שולטים, הבית משבט, כמובן ההשפעה של הערב רב, כפי שרב עובדיה אמר על זה, ככה שממש מהתוצאה הזאת של עץ הדעת, תחילת עץ הדעת, טוב ורע, הבלבול הזה, נובע, כל הטבלה הזאת נובע, כל המעשה הזה שנעשה לאריה דרעי. אם כן, פלאי פלאים, ממצאים מעניינים מאוד, מאוד משמעותיים כמובן, מבחינת המינימלי, ההגבלה, והמקום של אורי זוהר, שקירב בתשובה, וברוך השם, עבד עם אריה דרעי, אז ברדיו בשעתו, אמנם איזה היה רדיו פיראטי, אבל שניהם ביחד, עבדו וקרבו הרבה הרבה מאוד. כמובן שהשטן והשם והמלאק, כוחות הרע של הערב רע, עשו את הכל להפריע ולקלקל.